אנא חבר'ה, שמי אייל קרימר, ובבעלתי סוכנות PPC. דוקטור PPC. דוקטור PPC, שכחתי את החלוק. ככה, אני כרגע בעיצומו של השקת מוצר חדש, ויצא לי ככה לשבת עם טוליק ולהתייעץ איתו איך לגשת לזה, איך בעצם לעשות שיחות מכירה, מה שנקרא קרות לאנשים שהם בנישה שלי, ו... בכנות, כל פעם שמגיעה שיחת מכירה אני טיפה מתכווץ, לא יודעת איך לגשת לזה. תוך ממש דקה שתיים טוליק פה פתח לי את ה... באמת פתח לי את הצ'קות ואת ה... את הרעיון ואופי חשיבה איך לגשת את זה בצורה שמתאימה לי ולא איזשהו שבלונה וטקסט שאני צריך לקרוא, שאני אישית לא מרגיש שאני מזדהה עם זה. אותנטיות. בדיוק, אני ממש הרגשתי שיש פה איזשהו... אני יכול להתחבר לזה כי זה מרגיש לי מאוד מאוד אותנטי. טוליק, באמת, תעלוף. זה כיף. תודה כן, רבה, אנחנו בדיוק רושמים פה את התסקית מחירה, וכל מי שמרגיש שטיפה שהצד הזה של מחירות, צד כל כך חשוב בעסק, לא מסתדר לו, לא יושב לו טוב, אני מאוד מאוד, מאוד ממליץ ללכת ולדבר עם טוליק, וזה, פשוט עושה את זה בצורה נעימה. וזה גם חלק מהדברים שאנחנו הולכים בעצם לעשות בקורס הזה, שכל הדרך רצוף, שזה אחד הדברים הכי חשובים לבעל עסק, לדעת למכור את עצמו. כל כך חשוב. אתה יכול להיות סופר מקצועי, ואם אתה יודע למכור את עצמך, אתה בעצם תהיה מלאק, רק אתה תדע שאתה מקצועי, אף אחד אחר לא יודע על זה. באמת. תודה רבה. בהצלחה. ביי ביי.